יצא לכם פעם להטעין טלפון בעמדות האלה? אתם מכירים את העמדות האלה שיש חוטים כאלה, יש כזה עמדה שאתה מתאים? איזה איטי הדבר הזה? זה אחוז לעשר שנים הדבר הזה. מה, מה? בעגלה של הסופר היה. אה, בעגלה של סופר היה טעינה? אבל זה מחובר לאיפה? היא קונה בסופר שלהם. בסופר פארם, אוקיי. טוב, מה ידעתם את זה שהיה פעם בסופר, אבל זה צריך להתחבר לזה. תשמע, יש לו סוללה כזאת שהיא כאילו יושבת ואתה ניתן ממנה? מה זה, זה טעינה בלי מע"מ, זה טוב. נגיד, אז יש את העמדות האלה שאתה, יש מקומות היום שאתה הולך ויש מין עמדה כזאת, עכשיו הם שמים לך חוט קטן כזה, אתה עומד לי, זה נראה כמו שומר ראש, אתה עומד לי, אתה עומד לי,